במשרדים הצנועים של חברת הסטארט-אפ הזאת, עובדים קשה כדי להנגיש את הצלילים והקולות, כמו אלו שבוקים מהגיטרה, גם למי שמוגבל בשמיעה. בגדול יש לי אפליקציה שהיא בעצם בטיר. Okay. אני נכנסת לאפליקציה. יש פה את הכפתור הכחול, אנחנו לוחצים על לחיצה לחיפוש, ואנחנו מצטרפים למערכת בעצם. הנה, עכשיו אני מחוברת. ואני יכולה ממש לשחק עם הווליום, ואני יכולה גם לעשות התאמות. באולמות מופעים והיכלי תרבות, ואפילו בבתי דיור מוגן, חברת בטיר מחברת כבדי שמיעה ולקויי שמיעה למתרחש. קודם כל, היה חשוב לנו מההתחלה שכל הדבר הזה הוא יהיה אפשרי. שהוא מצד אחד טכנולוגי, מצד שני שגם חבר'ה צעירים, גם חבר'ה מבוגרים מאוד, סופר פשוט לשימוש. אני לא מצפה מאף אחד מהם לדעת, להיכנס להגדרות, להתחבר לרשת וי-פיי. כל מה שעשינו פה לאורך כל הזמן והעבודה והמחקר, זה כדי שהכל ייעשה בצורה אוטומטית. זה במתחת! טוב, בעצם פה הקסם קורה. מחוברים פה לכל האנטנות שמפיצות בכל הווניו פה את הסאונד ואת התמלול ואת כל מה שבעצם קשור להנגשה שעובר דרכנו. ההתקנה של המערכת בלייב פארק בראשון לציון אפשרה לכל באי ההופעה של נצ'י נצ' וטונה בשבוע שעבר להאזין לה בצורה הטובה ביותר. אני יכולה להגיד שאני ככבדת שמיעה הרבה פעמים הרגשתי שאני מודרת מאירועים כאלה ואחרים, אם זה בין הופעות, בהצגות, בסטנדאפים. זאת אומרת, הייתי הולכת עם חברים שלי שהם שומעים טוב, ולא הייתי נהנת, וככה ניסיתי את האפליקציה וממש כאילו נדלקתי, כי אמרתי, זה יכול ממש לשרת אותי, ועוד 700 אלף כבדי שמיעה בארץ שמתמודדים עם אותה בעיה. 700 אלף? כן. זה 19 מנדטים. I'm at a payphone trying to call home all of my change I spent on you. לפני שנה הנגשנו לראשונה את פארק הירקון. לדעתי זו גם אחת מהאבני דרך המשמעותיות שנעשו בעולם בתחום הזה של להנגיש וניו כל כך גדול של 65 אלף איש מדי ערב. יום אחרי קיבלנו פתאום סרטון טיק טוק. קיבלנו איזשהו פידבק בסופו של דבר מהלהקה עצמה, זאת אומרת, ההפקה הישראלית כל כך התגעתה בזה, ושלחו את זה למרון 5, להפקה האמריקאית, שזה היה באמת תקדים מדהים. המייסדים, ימי ואיתמר, ממש לא מסתפקים במצב הקיים. הם מבקשים לעשות מהפכה בדרך שבה העולם צורך את אומנות השמע. אנחנו כבר עובדים ומכינים פה טכנולוגיות מדהימות, מתחומים של מוזיאונים ועד תחומים מבוססי בינה מלאכותית להתאמה קולית בגישות ושיטות שלא נראו עד היום. החזון שלנו הוא כזה של להיות פלטפורמה להאזנה קולית שנותנת גם פתרון להנגשה. טכנולוגיה שמחברת את הצלילים לאוזניים לזו שמבקשת להנגיש את המים לעיניים. זיו, אני שם לך עכשיו את האב-טיפוס. אוקיי. יש פה, בחלק האחורי, יושב המעבד פה הרטטים. כשהוא סוטה, הוא מקבל רטט שמחזיר אותו מיד למרכז המסלול. זה בעצם סורק את קרקעית הבריכה לאורך כל השחייה. הוא בעצם מזהה בעזרת בינה מלאכותית את הסטייה שעומדת להגיע, וכבר מטריע לו בצד הזה. אם תרצו, מובילאי, רק לעברים ובמים. וכשהוא מגיע למרכז המסלול, אנחנו רואים בבירור איך האלגוריתם ננעל על הקו המרכזי. זיו ששוחה פה הוא שפן הניסיונות. הרבה פעמים אתה מאבד אוריינטציה במצב שאתה שוחה בלי לראות, וגם הראש הולך כל הזמן לצדדים בשביל הנשימה. החוויה הזאת של הרטט שנותן לי תיקונים, איפה אני נמצא, זה נותן תחושה טובה, נותן תחושה של ביטחון. הרבה יותר ביטחון מאשר לשחות בלי הדבר הזה שאתה סוג של מנוטרל לגמרי. זיו בטר נפצע בפיצוץ בשדה מוקשים כששרת כקצין בגולני. הוא נותר עם שרידי ראייה בלבד, מה שלא מנע ממנו להפוך לשחיין פרלימפי בחמש אולימפיאדות. זיו בטר במסלול מספר 6, 100 מטרים חופשי. ולזכות בלא פחות משבע מדליות במשחקים. זיו בטר, כאמור, במסלול מספר 6, מסיים שלישי. יש הרבה אנשים שהם מוגבלי ראייה. פוחדים בכלל להתחיל עם הענף הזה. המוצר הזה, כן, יכול להכניס עוד ועוד אנשים, ילדים, אנשים מבוגרים, למים, לשחות.
הטכנולוגיה של אייקן עדיין בשלבי פיתוח, אבל הרעיון שמבקש לאפשר גם למי שאינו רואה לשחות בחופשיות, כבר קיבל תמיכה של תוכנית 8200 אימפקט ובנק הפועלים. האמת שאני מתרגש כל פעם מחדש. כל פעם כשאני מגיע לבריכה ועושה ניסוי עם זיו או עם כל אחד מהמתאמנים שלנו, אני מתרגש מחדש. זה יכול לאפשר לאנשים שלא שחו מעולם לבצע פעילות ספורטיבית פעם ראשונה. היזמים שמאחורי הסטארט-אפים שראיתם פה בחרו לפתח טכנולוגיות שמחברות בין אנשים ונותנות למי שיש צרכים מיוחדים עוד כלי כדי להגשים יעדים וחלומות. ההגעה הזאת לבריכה היא נותנת מוטיבציה ודרייב כל פעם להמשיך עוד ועוד ועוד לפתח את המוצר.